אצל אבי וורובסקי. תירשמו לערוץ, תתנו לייק, תלחצו על הפעמון ובואו נתחיל. והיום אנחנו עושים סרטון של פוקימון. ופיקצ'ו בו! פיקצ'ו בו כבר! מה קורה לך? פיקצ'ו! מכת חשמל! טוב, היום זה תרגילי פוקימון פיקצ'ו, בינתיים תדבר, אני הולך להביא את הטרמפולין הזה. טוב פיקצ'ו, עכשיו תהיה מול המצלמה. וחצרתי, והתרגיל הראשון זה פיקצ'ו עושה סלטה וווי, ופיקצ'ו עושה סיבוב, ותרגיל הכי טוב, מכת זנב ברזל. פיקצ'ו 10 מיליון וולט. זה סרטון, ואל תשכחו להירשם לערוץ, ללחוץ על הפעמון ותתנו בלייק, וביי ביי. וגם תגידו לפיקצ'ו ביי פיקצ'ו.